מספר המתלבטים הפעם, לפי מה שאני מבין מכל הסוקרים של המפלגות או מרובם, הרבה יותר מצומצם מפעמים קודמות. יש שם משהו כמו 20 עד 25 מנדטים שעוד לא גיבשו את עמדתם. עכשיו מתחיל החלק הטכני, איך מגיעים אליהם, ובזה עוסקים הסקרים. אני רוצה להציג לך שלושה, הייתי אומר, טיפוסים, ארכי-טיפוסים של אוהב טיפוסים, סליחה, של אנשים שמתלבטים בבחירות האלה. הנה הראשון שבהם, אפשר לקרוא לו לצורך העניין מתן מראשון לציון. בדרך כלל צעירים ימנים עם כיפה או בלעדיה, אגב, אלה אנשים באופן עקרוני שבפעם הקודמת או שלא הצביעו כי היו צעירים, או שהצביעו ישראל ביתנו, אני אומר ראשון לציון כי זה מקום שחטף בקלפיות, הם נעים בין הליכוד לבית היהודי, כרגע בסקרים נוטים יותר לבית היהודי, לכן את רואה שהליכוד יורד, לשם מכוון הליכוד עכשיו הרבה מאוד מיליונים של שקלים בקצב של, שימי לב, כמעט מיליון שקל ליום. וואו, אז איפה הכסף שמתבזבז אם אין קמפיין? אני לא רואה אלוני, אותו. או לא, זה עוד לא התחיל. המון אלוני שבת, תראי את זה בתשדירים באינטרנט, בכל הדברים האלה. זה טיפוס אחד. אחרי מתן מראשון לציון הצעיר, יש לנו את דוד. דוד מירושלים, לצורך העניין מסורתי וותיק, הצביע ליכוד פעם, הצביע פעם ש"ס, מתלבט בין שם לבין שם. פעם בגין, אני בטוחה. אני בטוח. בלי רבין, אבל. זה, אבל בלי רבין בוודאות. זה ההבדל, אגב, בין ש"ס 8 מנדטים או 11, או 12 אפילו, בין כישלון מהדהד של השלישייה הזאת לבין הצלחה, עליהם מסע הבחירות של ש"ס יישען. ובצד השני של המחנה, של ה, בוא נגיד של החברה הישראלית, בעיקר נשים ממעמד הביניים, או אפילו הביניים הגבוה, קראנו להם כאן נועה, דנה, סליחה, עוד השרון, כן, מעמד בינוני פלוס, הייתי לא, אומר. זה אומרים שהן כולן אצל יאיר, כי הוא נראה הכי טוב. ממש לא, הם היו... סקר כזה. זה היה נכון, זה כבר הרבה פחות נכון מאז שציפי לבני במרוץ. יכולה גם להתלבט, אגב, עם מפלגת העבודה, כי שימי לב שמפלגת העבודה מכוונת גם למעמד הביניים. כל שלושת הטיפוסים האלה זה בגדול קהל המתלבטים בבחירות הקרובות, וכמעט כל מסר שאת תראי בבחירות האלה יכוון לשם.